למה? משמע שגילוי הקץ זה כבר נקרא גאולה. לכן גם הוא אמר להם, יקבצו ושימו את ציוות המן המחלוקת כשזה. אז אני רוצה להסביר ככה, הרחיים הקדוש היום היום ארצה שלו, ואני רוצה להסביר כמה מילים שהוא אמר. היות ברחובצחיים היה משתמש בזה לבנים שלו ולמשפחה, ללמוד משם איך להסתכל על התקופה שלנו, אז אני רוצה להסביר לכם כמה דברים שהוא אומר. אז ראשית מה שהזכרנו כאן, שיש שני צורות לגאולה, או החשנה או ביתה, וגם יש צורות שזה יקרה. אחד זה בצורה ניסית גלויה ברורה כמו עירום ומשמעיה, השני זה יהיה אני ורוכב על חמור. אבל הוא מוסיף כמה דברים שכדאי שנשים אליהם לב. דבר ראשון, מה קרה? אם לא נזכה, אז יש שאלה של משיח בן יוסף שימות או לא ימות. אנחנו מתעללים כל הזמן שלא ימות משיח בן יוסף, הוא קורא לזה משיח בן אפרים, אבל מה, הוא אומר מילה מעניינת מאוד, או זה כדאי שתשימו לב מה שהוא אומר. הרחיים היחידי שקורא לאדם, לכוח שרוצה להרוג את משיח בן יוסף או את משיח בן אפרים, רומילוס, רומן, מלשון רומן. כולם קוראים לו ארמילוס, הוא היחידי שקורא לו רומילוס. לא, לא, זה דבר מדהים מאוד. הוא כאילו כיוון לומר שיבוא רומל להחריב את היישוב היהודי. מי שזוכר את התקופה שהייתה מלחמת העולם השנייה, רומל עמד בפתחה של ארץ ישראל, ואז רדיו ברלין כבר אמר שהגרמנים מתכננים לעשות בארץ מה שהם עשו באירופה, רחמנא ליצלן היהודים. היה נס של אלן מיין אחר כך שהציל אותנו. מה היה? הלכו לקבר של אור החיים הקדוש, היום זה יורצה שלו, שם התפללו לקדוש ברוך הוא, ושם הם הרגישו שהקדוש ברוך הוא שקבע את התפילה שלהם. בדיוק נגד רומל התפללו אצל הקבר של אור החיים הקדוש, שהוא דיבר על רומלוס. ואני חושב שזה מעניין מאוד, כדאי שנשים, היחידי שמדבר על רומלוס, כולם מדברים על ארמלוס, היחידי שמדבר על רומלוס. ממש, ושם התקיים הדבר הזה, מלחמה נגד רומל בתפילות, היה על הקבר שלו דווקא. ושם ראו כמה שם הוויה כמו זהב מופיע בפניהם, הם הבינו שהקדוש ברוך הוא שמע את התפילה, דווקא על הקבר שלו זה היה. לכן זה מעניין מאוד, זה דבר אחד. דבר שני אומר, ושפל אנשים יקים עליה, מביא את הפסוק בדניאל, שפל אנשים יקים עליה. אתם זוכרים מה שאמרתי לכם שבוע שעבר, שפל אנשים יוצא, ובדיוק השמות, שפל אנשים יקים, שלושת המילים האלה, יוצא גימטריה מעניינת ביותר. זה יוצא דומה מאוד לגימטריה של מי? נפתלי בנט, יאיר לפיד. שפל אנשים, למה? אמרתי לכם, הוא מדבר על אני ברוכב על החמור. אבל במתן הרבים אני קורא לזה שיש יותר גרוע מעני ברוכב על החמור, יש גלדי החמור. עכשיו יוסף אמר שאפילו רוצה להיות בזמן המשיח, אפילו להיות בצל של הגלדים של החמור, לא דווקא החמור אלא הגלדים של החמור. אז דיברנו שיש מדרגה יותר נמוכה, יש אני ברוכב על החמור, אבל זו מדרגה גבוהה, כי אברהם אבינו גם כן רכב על אותו חמור, משה רכב על אותו חמור ומשה רכב על אותו חמור, זו מדרגה גבוהה. אבל יש גדלים של החמור, זה דיברנו שבוע שעבר. לכן אני אומר שהרחיים הקדוש שמדבר ושפל אנשים יקים עליה, הוא כאילו גילה לנו את הסוד בתקופה של ביתה, בתקופת, הוא קרא לזה אני ברחב על החמור, אני קורא לזה תקופת גדלי החמור, שזה מה שבגמרא מצאתי שיש יותר גרוע, זה גדלים של החמור. זה דבר שני, יש עוד דבר שלי. הוא אמר, זה גם מעניין מאוד, הוא אמר שכנראה אם לא נזכה ימות משיח בן יוסף וישאר לנו רק משיח בן דוד. ככה, מה זה משיח בן יוסף? משיח בן יוסף זה הכנה קודמת לפני הגאולה. משיח בן דוד זה כבר גאולה שלמה שכולו רוחני. וגם כן, לא לשכוח שהגימטריה של משיח בן יוסף זה יוצא הציונות. מה שאמרנו שלכאורה מדינת ישראל עכשיו הרגע את הציונות הפכה למדינה של כל תושביה, לא של יהודים דווקא, אם הכניסו את הערבים לממשלה. אז כאילו משיח בן יוסף אומת, אבל יש לנו הוכחה שזה לא ככה. הרצוג זיכרונו לברכה, בדיוק כשרומל היה באפריקה, הוא היה באמריקה, והוא התכונן לנסוע חזרה לארץ ונסע באמת חזרה לארץ. שאל אותו הקונסול האנגלי, איך אתה נוסע? פה בארץ התכוננו כבר לברוח, המנזד סגר את התיקים, לברוח להודו. אמר להם, מובטח לנו רק שני חורבנות ולא שלושה. כך גם את הגאון אומר שקיבלנו בקבלה
שמשיח בן יוסף לא ימות. וראיה לדבר, אני מביא ראיה פשוטה מהדברים האלה. מה שאומר הגאון בפרשת השבוע, הגאון מבין בפרשת השבוע אומר חידוש עצום. הוא אומר, הוא שואל שמה על הסדר של הפרשיות, אז הוא אומר, תראו מה, הוא רואה ככה בסדר, מה שנבואת בלעם, אני לא רואה את הדברים, אבל הגאון מבין לא רואה דברים שאנחנו לא רואים אותם. מתחיל ככה, יש שם ארבע מלכויות. יש לנו בבל, מדי, יוון ורומי, אלה מלכויות שנגדנו. אז הוא שואל, לא כתוב חמש. אשר נבוכדנצר יקום לפתיעה ויצטרף לבין. שימו למה שכתוב בגאון מבינה. בגאון מבינה כתוב פרשת השבוע בדרת אליהו מהדורה החמישית, שנבוכדנצר יקום לפתיעה ויצטרף לבין. השאלה הייתה, צריך את נבוכדנצר, יש היטלר, יש חמינאי ויש כל כך הרבה שונאי ישראל, יש ערפאת, מי צריך את נבוכדנצר? והנה, סדאם חוסיין קם, קרא לעצמו נבוכדנצר. זה היה הפתעה גדולה, בדיוק, ולא רק זה, קשור לי עכשיו. ביום ראשון מתחיל 17 בתמוז. והכין כור אטומי, כי שהצרפתים קראו לזה אוסי רק, למה? אל המוות המצרי, הם ידעו שזה רק כולו מטרה להשמיד. לעשות נשק השמדה המוני. סדאם חוסיין אמר להם, אני לא צריך את האוסי רק של מצרים, יש לי את האליל שלי, את התמוז. הוא קרא לזה 17 בתמוז, בדיוק 17 בתמוז, זה התגיד לו הקדוש ברוך הוא אומר. מכינים לנו חלילה את 17 בתמוז מחדש. למה? מה היה 17 בתמוז? הפסדנו את השבועות, את חטא העגל היה בשבועות. הפסדנו את חטא העגל, את השבועות. והנה מה קרה? מנחם בגין הצליח להרוס את הכור האטומי בשבועות, בזמן של שבועות. למה? סגר את המעגל, בגלל שבארץ ישראל היום יש עולם התורה שלא היה כמותו אף פעם, ברוך השם. ממילא, זה סגר את המעגל. אנחנו הפסדנו את שבועות ב-17 בתמוז וחטא העגל. אלה שרצו לעשות לנו 17 בתמוז חדש, הפסידו את זה בגלל עולם התורה שקיים בארץ, ברוך השם. סמל של זה השבועות. אז עוד פעם, למרות שהוא אומר שחלילה זה יהיה חורבן, יכול להיות חורבן, אבל הקבלה שלנו בזה שונה ממה שהוא אמר. לא יהיה כמותו, מה שהוא אמר, אלא זה, כמו שהזוהר אומר, הזוהר אומר שיש שתי פרשיות של חורבן, פרשת בחוקותיי זה חורבן בית ראשון, פרשת כתבו זה חורבן בית שני, אין בית שלישי יותר חורבן. זה גם היה ככה, כשהיה מלחמת יום כיפור, בא דיין ואמר בית השלישי נפל, ודווקא גולדה, שהיא הייתה יותר אופטימית ממנו, היא החזיקה יותר בעבוד. זאת אומרת, לא משנה לנו הדברים האלה, אלא המציאות. זאת אומרת, משיח בן יוסף, אף על פי שיש מצב שזה מפסידים, את הגאולה קצת, אבל לא לגמרי. זה מה שאני רוצה להבין ממה שהוא החיים הקדוש הבין שיהיה רק משיח בן דוד, אם חלילה, זה לא ככה. אנחנו רואים שאפילו שיש לנו לפעמים דברים קשים מאוד, אבל צריך תמיד לסמוך בהבטחה שהבטיחו לנו בגלל הצרות, כך אמר הגאון במילה, בגלל הצרות שעברו על עם ישראל וגם בגלל לימוד הקבלה, משיח בן יוסף לא ימות. זאת אומרת, מצד אחד יש כנראה מכות כואבות או לחלקים יפסידו כמו שקרה בגוש קטיף, כמו שקרה בהסכם אוסלו, אבל לא לאבד את הכל. וזה כנראה מה שצריך כן ללמוד פה. אז יש לנו כאן שלושה נקודות שאור החיים הקדוש לימד אותנו. אור החיים הקדוש לימד אותנו, דבר ראשון, שתקום מדינה יהודית שדרך הטבע. זה נקרא אני אור החיים ועל החמור, כי קם שבט מישראל כדרך הקמים בדרך הטבע, כמו שכתוב בשביל אנשים יקים עליה. זאת אומרת שזה יסוד ראשון. השאלה שאלה גדולה, אם מותר להקים מדינה לפני מה שיכולו, אור החיים הקדוש אומר שזה חלק מן הגאולה, וככה גם המלבים אומר בפרשת במיכה. אז זאת אומרת ככה, היום, ביורסת של אור החיים הקדוש, אנחנו צריכים להבין קצת יותר את הגדלות שלו, למה קוראים לו הקדוש? כנראה בגלל הגדלות שעם ישראל הכיר את הגדלות שלו. אני הבאתי לכם כאן שלוש נקודות שאנחנו למדנו ממנו. למדנו ממנו נושא הזה שיש בדרך הטבע, מותר לקום ככה, זה דרך הפוך. זה דרך הגאולה, שתקום מדינה יהודית בדרך הטבע, כמו שאמר בי גם כן אמריקה, בפרשת מיכה בהתחלה אומר, תקום ממלכה קטנה, כמו שהיה בזמן השופטים, עד שבסוף תהיה ממלכה קבועה בזמן המשיח ממש, שמשיח בדוד יבוא. וזו הכנה שלקראת המשיח, אז כך זה חיובי.
ולא כמו שאלה שאומרים שאסור להקים מדינה לפני המשיח, מה שכתוב בדרך הטבע, זה לא כך, זה דבר חשוב מאוד, ההכרעה של אור החיים הקדוש, לא כך, זה דבר ראשון. דבר שני, מה שאמרנו, שהוא ראה ברוח הקדוש את רומל, לכן הוא כותב רומלוס ולא ארמלוס. על קברו זכינו לישועה הגדולה, שם התפלל, ושם נענו. זה הדבר השני. הדבר השלישי שכאן דיברנו, זה לראות את זה בעליל, בניגוד מה שהוא אמר, שמה שהיה, הקדוש ברוך הוא הראה לנו, כמו שהגאון מבינה מה שנבוכדנצר יקום לתחייה, ולא יצליח. קם לתחייה, סדאם חוסיין קרא לעצמו נבוכדנצר, בדיוק לא פחות ולא יותר, הקודש של השבע עשר בתמוז. לכן, אנחנו ביום ראשון צריכים להתכונן. יש צום ביום ראשון, בעזרת השם אנחנו מקווים, שהצום הזה יהפך להיות מהר מאוד לברכה. למה? יש לנו שאלה, לי יש שאלה לא פשוטה בעניין הזה. איך מותר לצום? לא אם חייבים לצום, אלא איך מותר לצום. למה? מקיבה אומר שכשירושלים תהיה מלאה ילדים וילדות, זקנים וזקנות, זה נחמה. אני גר בירושלים, ברוך השם, אני עצמי זקן. יש כאן הנכדים שלי, ברוך השם, יש ירושלים מלאה זקנים וזקנות. לפני כמה שנים עשו כינוס של אלה שחגגו 100, באו מירושלים 400 זקנים, שחגגו 100. ילדים וילדות, אין מקום אחר בעולם כמו בירושלים שהם יכולים ברחוב להסתובב בלילה. אפילו בנות באות מחתונה של חברה בלילה, בלא פחד. אין דבר כזה בעולם, רק בארץ ישראל. אז לכאורה היינו צריכים להגיד שכבר הגיעו לה? לא. אז זה כאן הבלבול הגדול. צד אחד, זה צריך להיות נחמה גדולה בשבילנו, המציאות הטובה. צד שני, אנחנו רואים, רחמנא ליצלן, את הממשלה החדשה שנלחמת בקדוש ברוך הוא, ביהדות. אז צריך להבין שזה מה שכאן, זה השאלה של משיח בן יוסף, מת או לא מת. לכן מצד אחד אומרים לנו שלא ימות, מצד שני צריך להתפלל כל הזמן שלא ימות, באמת. אף פעם שיש הבטחה, כי זה כאן אנחנו רואים את המערכה הגדולה. מצד אחד, יש לנו כבר סימנים של גאולה גדולים. כתוב גם לך קץ מגולה מזה שארץ תיתן פריה. ואנחנו רואים פה, הכל פורח מצד אחד, מצד שני יש מלחמה נגד היהדות. כל זה בא לומר לנו שהמאבק לא נגמר. אז זה אני אומר, שמצד אחד יש לי דילמה, צריך לצום ולבכות על חורבן הבית בוודאי. מצד שני, אולי אנחנו מקבלים נחמה, לא. שני הדברים האלה מתנגשים ביחד. מצד אחד, לכן כשיש תשעה באב בשבת, אז אצלי זה חג שלם. למה? בתשעה באב עצמו אני אוכל בשר ושותה יין. במחרת יש את האבלות של אבלות המקדש. זאת אומרת, הדילמה הזאת נמצאת כל שנה. עכשיו השם יעזור שהדילמה הזאת תיפטר ורק נזכה לחלק הגאולי שבדבר. ואחרי זה אנחנו פתלים. ביום ראשון נזכור. מתחילים ימי בין המצרים, אבל כמו שכתוב, כל עודפי השיגו בין המצרים, אומרים, כל עודפי השלמות משיגים דווקא בין המצרים. בין המצרים זה ימי התיקון, לא רק ימי חורבן, אלא ימי התיקון. השם יעזור באמת שאנחנו נזכה שביום ראשון נתחיל גם כן לא רק להתאבל על חורבן הבית, אלא לעסוק בתיקון, ואז בקרוב נראה דברים גדולים מאוד, כמו שהזכרתי לכם. לדעתי שנה הבאה תהיה שנה גורלית ביותר. נתחיל את ההכנות כבר יום ראשון של יום צום של 17 תמוז, נתכונן לקראת אחרית הימים בעזרת השם, ואז באמת נזכה לגאולה שלמה. תודה רבה. כל טוב. יש שאלה כבוד הרב. כן.